יאללה, תראה אחד מההתחלה הזאת. כוס אחד ותעשה. לא, אני מצלם אותו. הנה, התחלה. מההתחלה. עושים. משטחים. משטחים. לוקחים בערך את אותה הכמות, זה גם שומעים? כן. אותה הכמות של הבשר כמו של הסולת. ועושים כזה דבר, ואז עוטפים את זה וסוגרים. אתה לוקח טיפה מים ביד, ואז אתה עושה את זה כזה עגול, והנה זה מוכן. יפה מאוד. הבנת? עוד אחד, יאללה. צריך להשתדל לעשות, שמשטיחים את זה על היד, שזה יהיה שווה בערך פחות או יותר, המשטח. אם מרגישים שזה נדבק ביד, מרטיבים טיפה את היד השנייה גם. וככה סוגרים. יפה מאוד. ראית איך? יפה. עכשיו, במקרה ויש חור קטן, לוקחים טיפה וסוגרים אותו. יפה. אז בסוף זה הולך לרוטב. אחד, רוטב. לעד. לעוד. וגם רוטב שיסלק. אחד, רוטב. סלק לקובה אדומה. יפה מאוד, להתראות בפרק הבא. תגידי שלום. ביי ביי.